אמש התרחש אירוע קשה, במהלכו נהרגו אנשים, נפצעו אחרים, נפצעו גם חיילי צה"ל שנאלצו להגן על חייהם. האירוע הזה הוא תוצאה של פרובוקציה מכוונת של גורמים שתומכים באיראן ובמובלעת הטרור של החמאס ברצועת עזה. והמובלעת הזאת, חמאס ירה אלפי טילים על מדינת ישראל, והוא מתחמש בעוד אלפי טילים. המדיניות שלנו היא פשוטה. אנחנו אומרים, כל סחורה, כל עזרה הומניטרית לעזה יכולה להיכנס. מה שאנחנו רוצים למנוע זה את היכולת להכניס אמצעי לחימה, טילים, רקטות, אמצעי דיפון לטילים ורקטות. זו המדיניות שאנחנו מפעילים בתקופה האחרונה, וגם אתמול. אנחנו אמרנו למשט הזה, שלא היה משט תמים, אמרנו להם, תביאו את כל הסחורה שלכם לאשדוד, אנחנו נבדוק אותה ונאפשר למה שאינו קשור באמצעי לחימה או אמצעי חומרי לחימה ומיגון של החמאס, נאפשר לעבור לעזה. 5 מתוך 6 הספינות בעצם קיבלו את הדין ללא אלימות. הספינה השישית הגדולה ביותר, שכללה מאות אנשים, שם הייתה כנראה תוכנית מוכנת מראש על מנת לפגוע בחיילי צה"ל. כשהחיילים הראשונים ירדו על הספינה, הם הותקפו על ידי המון אלים ונאלצו להגן על חייהם. שם קרו אותם דברים שמצערים שראינו. המדיניות שלנו תמשיך כמובן להיות מדיניות שאומרת דבר פשוט. אין לנו ויכוח ואין לנו מאבק עם האוכלוסייה בעזה. אנחנו מעוניינים לאפשר להם חיים סדירים. אנחנו רוצים למנוע כל משבר הומניטרי בעזה. אבל גם יש לנו מאבק עם ארגון החמאס שמאיים על אזרחי ישראל, שיורד טילים על יישובי ישראל. וחובתנו להגן על אזרחי ישראל, על יישובי ישראל, לשמור על הביטחון של מדינת ישראל, וכך נמשיך לעשות.